שלום, הגיע אלינו מסור חדש, אסקוורנה T536, מסור נטען, יד אחת של חברת אסקוורנה, שוודיה. אני רוצה להסביר לכם כרגע על המסור ועל הסוללה שלו. זאת הסוללה. בסוללה יש לחצן שמראה לנו מה המצב טעינת הסוללה. אוקיי? הסוללה נכנסת בצורה קלה, נכנסת למקום שלה ובלחיצה היא ננעלת. אוקיי? המסור הזה הוא מסור יד אחת, מסור נטען יד אחת, סוללת ליטיום. זמן העבודה של הסוללה בין 35 ל-40 דקות, משקל המסור 2.4 קילו. הלאב, כרגע שמורכב, זה לאב 12 אינץ', הלאב הזה הוא 12 אינץ', אפשר להרכיב לאב של 10 אינץ', בין 10 אינץ' ל-14 אינץ'. זמן הטעינה של הסוללה בין 25 דקות, שהסוללה ריקה בין 25 דקות ל-35 דקות. יש לנו פה כמה דגשים לגבי הפעלה של המסור. במסור הזה יש לו בלם, יש בלם לשרשרת, יש לו פתח מילוי שמן, ויש לו ידית הפעלה שלוחצים ומפעילים את המסור. יש פה לחצן הפעלה של המסור, זה הלחצן הזה, שלוחצים עליו, תוך מספר שניות נדלקת מנורה ירוקה, ויכולים להפעיל את המסור. יש פה לחצן נוסף, הלחצן הזה, האקונומי, זה לחצן שלוחצים עליו בזמן העבודה, ואז הוא מעט את המהירות של הסיבוב של השרשרת, והמסור עובד באותו כוח. יש פה משולש אזהרה. המשולש האזהרה הזה מזהיר כמה אזהרות, נותן שהוא מוטט, הוא מאיר על כמה דברים מאוד מאוד חשובים. שהמסור חם מדי, שהשרשרת תקועה, או שהבלם תפוס, הוא מאיר לנו והוא מודיע לנו. המשולש האזהרה הזה. יש מספר דברים נוספים במסור הזה, בסוללה. כשהסוללה יש פה משולש אזהרה על הסוללה. שהמשולש הזה מוטט לנו, הוא מודיע לנו שהסוללה יש בה תקלה, או שהתחממה יתר על המידה, חיממנו את המסור והסוללה התחממה יתר על המידה, או שהיא ריקה לחלוטין, או שיש איתה תקלה וצריך לפנות לתחנת השירות. אוקיי? המסור הזה יכול לעבוד בין טמפרטורה של מינוס 5 מעלות לטמפרטורה של 40 מעלות פלוס, בין הגבולות האלה הוא עובד. מתחת למינוס 5 הוא לא יופעל המסור, הוא לא יעבוד פשוט, ומעל טמפרטורה כזאת הוא גם יעצור, הוא לא יעבוד. היתרון של המסור הזה שאפשר להרכיב לו שרשרת 3 מיניות נמוך, 1.1 עובי השן המובילה, וזה שרשרת די סטנדרטי. המסור הזה הוא מאוד מאוד יעיל, מאוד מאוד קל לעבודה. ניתן לכוון אותו ולבדוק אותו רק בתחנות שירות מורשות, שיש להם מערכת בדיקה של הבדיקה הממוחשבת של המסור, אז אפשר לגלות את כל התקלות מבלי לפרק אותו, מבלי להפעיל אותו. המחשב בודק את כל התקלות ונותן לנו פתרונות למסור הזה. יש עוד מספר דגמים, כרגע יש לנו את הדגם הזה. מי שרוצה לשאול עוד שאלות מוזמן להתקשר אלינו לתחנת השירות ונשמח לענות לו ולספק לו את כל המידע על המסור הזה. להתראות, ביי.